קראתי משהו מדהים. יד שרה, כולנו מכירים, גוף שמאוד עוזר בארץ, הקים בירושלים מלון מפואר בשווי של 180 מיליון שקל לדעתי, משהו כזה, שנקרא ירמיהו 33. מדהים. כשכל מטרתו של המלון זה אנשים שעברו התקפי לב, שבץ, אירועים מוחיים, תאונות קשות, כל דבר, לפני שהם מתחילים את תהליך השיקום הארוך שלהם, יש להם את המלון הזה, שיש בו מצד אחד את כל הפסיליטיז של בית מלון, ומצד שני את כל הציוד הנדרש לאנשים רפואי. שעברו אנשים. מי מפנה אותם לשם? זאת אומרת, איך הם מסווגים לשם? יד שרה ישר מודיעים להם. כשהם השקיעו ברמה של נניח בקומה 15, הם עשו את הבריכה, שעלתה להם פי כמה יותר מאשר שעושים אותה במרתף, רק כדי שאותם אנשים יוכלו לראות את נוף ירושלים כשהם מגיעים. והם פותחים את זה לכל האנשים שעברו אירועים נורא נורא קשים,